מסכת נזיר דף סמך ב', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף סמך ב' עמוד א', בשורה שנייה מלמעלה, אי הכי, והגאון מבין אותו דבר גם כן, התוספות המפרש לא גורסים את המילים אי הכי, מכיוון שאנחנו לא שואלים על הגמרא מקודם, אלא אנחנו דנים במה שלמדנו בדף סמך א' עמוד א'. אומרת הגמרא, איש כי יפלי נדר בערכך בערכין, למה לי? הכוונה היא כזאת. הרי למה צריך לכתוב את המילה איש? הרי אנחנו למדנו מקודם בדף סמך א' עמוד א', שכשלגבי ערכים, אז דבר אל בני ישראל, שבני ישראל מעריכים, ואין עובדי כוכבים מעריכים. ואנחנו למדנו איש, שאיש בא להגיד לנו שעובדי כוכבים גם כן נערכים. אז לכאורה, בני ישראל בא למעט עובדי כוכבים, ואיש בא לרבות עובדי כוכבים. אגב, מה שאנחנו למדנו זה רק על ידי רבי מאיר, שרבי מאיר סובר שלמעט עובדי כוכבים לגבי מעריכים ולרבות אותם לגבי נערכים, זה כמו ראינו דבר כזה לגבי קטן, שקטן יכול להערך ולא יכול להעריך אפילו קטן ממלחוש ומעלה. עכשיו שואלת הגמרא, למה אתה צריך להגיד לנו איש כדי לרבות לנו עובדי כוכבים שיכולים, שאפשר להעריך אותם? אומרת הגמרא, מכדי איתקש ערכים לנדרים דאמר קרא איש כי יפלי נדר מערכך. אומרת הגמרא ככה, הרי אנחנו אמרנו שערכים הוקשו לנדרים, כי כתוב איש כי יפלי נדר בערכך. אז זאת אומרת, כמו שלגבי נדרים יש להם ריבוי ומיעוט, אותו דבר גם לגבי ערכים יש ריבוי ומיעוט, ואתה לגבי נדרים. ומה למדנו לגבי נדרים? איש, מה תלמוד לומר איש איש? זאת אומרת, וכאן הגרסה, אנחנו לא גורסים איש איש, את האיש השנייה אנחנו מוחקים את זה, כך מוחק את זה הבא. איש לרבות את העובדי כוכבים שנודרים נדרים ונדבות כישראל. שם אנחנו למדנו מסכת חולים שעובדי כוכבים יכולים לנדור נדרים ונדבות, הכוונה קרבנות כמו ישראל, ולבני ישראל מדובר שם שבני ישראל יכולים לנדור בנזירות, מה שאין כן עובדי כוכבים לא יכולים לנדור בנזירות. כך למדנו בדף הקודם. אומרת הגמרא, איש כי יפלי בערכך בערכין, למה לי? זאת אומרת ככה, מכיוון שאנחנו למדנו ערכים שהוקשו לנדרים, אז יש לנו מצד אחד לגבי ערכים שנאמר בני ישראל ולא עובדי כוכבים, בסדר גמור. מצד שני, איש אתה לא, איש, אתה לא צריך ללמד לי את זה, כי כבר למדנו את זה מהאיש של נדרים. ואם אנחנו למדנו את זה מהאיש של נדרים, אז אנחנו יש לנו ריבוי אחד, ויש לנו גם כן מיעוט אחד. ואז אם כן, כמו שרב מאיר אמר בדף סמך א' עמוד א', שזה לא כתוב שם, זה רב מאיר, אני אומר לכם את זה, כמו שאנחנו אמרנו שם, שמרבים, שהם לא יכולים להאריך, זאת אומרת שאנחנו מהמעטים שהם לא יכולים להאריך, ואנחנו מרבים שהם יכולים להארך, אז אתה לא צריך את המילה איש, כי אתה יכול ללמוד את זה מההקש של נדרים. אומרת הגמרא, אלא האיש מבא אלה להטוי המופלא סמוך לאיש. הכוונה היא כזאת, האיש שנאמר לגבי ערכין, זה בא לרבות לנו מופלא הסמוך לאיש. מופלא הסמוך לאיש, אנחנו לומדים שזה בעצם בן 12 שנה ויום אחד, ובת 11 שנה ויום אחד, שהם שנה לפני שהבר מצווה או בת מצווה שלהם, ונדרים נבדקים לדעת אם הם יודעים למה הם נודרים. ומכיוון שככה, אנחנו אומרים, אם הם מבינים על מה הם עושים את זה, אז אנחנו אומרים שנדרים נדר, והנדר של המנדר. ואם כן, בא להגיד לנו שלגבי מופלא הסמוך לאיש, זה גם נתפס לגבי ערכים. אומרת הגמרא, בסדר גמור. אומרת הגמרא, אומרת, הניחא למה אדם מופלא סמוך לאיש דאורייתא, אלא למה אדם דרבנן, איש כי יפלי למה לי? זאת אומרת, זה טוב אם אתה רוצה להגיד לי שמופלא סמוך לאיש לגבי נדרים, זה דאורייתא. ומכיוון שזה מדאורייתא, אז אתה מרבה לי גם כן מופלא סמוך לאיש לגבי ערכים. מצוין. אבל למה עלי בדמת דאומר שסובר שמופלא סמוך לאיש זה מדרבנן, אז התורה לא צריכה לרבות לנו מופלא סמוך לאיש, כי אין דבר כזה בכלל בתורה, אפילו לגבי נדרים, כל שכן לא לגבי ערכים. אומרת הגמרא, אז אם כן איש כי יפלי למה לי? אומרת הגמרא, להטויה מופלא סמוך לאיש דעובדי כוכבים. זה בא לרבות לנו מופלא סמוך של איש של גוי. זאת אומרת ככה, מסביר הזה התוספות בדף סמך א' עמוד ב' למטה, אומר רגע, הרי אנחנו מדברים על ידי דאמר שמופלא סמוך לאיש זה דרבנן בכלל, אז למה אתה צריך לרבות מופלא סמוך לאיש של גוי? גם זה דרבנן לכאורה. אז אומר לו, בישלמה לגבי ישראל, למה מופלא סמוך לאיש זה דרבנן? מכיוון שנאמר לא יחל דברו, ומופלא סמוך לאיש הוא לא יכול לאחל כי הוא עדיין קטן, ומכיוון ככה יש לו את החיוב שלא יחל דברו, וקטן לא יכול להגיע לאיסור שלא יחל דברו,
מכיוון שככה, אז רבנן גזרו על מופלא הסמוך שלי, עכשיו מדורייתא, זה לא חל. מה שאם כן לגבי עובד כוכבים, שהוא לא ראוי לבוא לכלל בל יחל דברו, ומכיוון שככה, אז היית חושב לה, אז מכיוון שככה, אצלו מופלא הסמוך לאיש, זה מדורייתא. אומרת הגמרא, בסדר מצוין, אני חלמד דאמר בני ישראל נערכים ונעובדי כוכבים נערכים. יכול לא יהיו מערכים, תבוד לומר איש שפיר. הכוונה היא כזאת, זה טוב על איבד רבי יהודה. ונזכור טוב מה שאנחנו למדנו, עכשיו אנחנו למדנו את זה בדף הקודם, ונחזור זו עוד הפעם. יש לנו מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר. על איבד רבי יהודה, אנחנו מרבים שגוי יכול לא יכול להעריך, אבל הוא יכול להיערך. איפה למדנו, אני בדשתת רבי יהודה, הוא יכול, סליחה, אני בדי רבי יהודה, אז בני ישראל נערכים, עובדו ככם נערכים, הוא לא יכול להיערך, אבל הוא יכול להעריך. איפה למדנו? זאת אומרת, יש את האיש בעצם, הוא בא לרבות, מה שהוא בא לרבות, הוא בא לרבות שיכול להעריך, מה שהוא בא למעט, שהוא בא למעט להעריך. ולמה? כי ראינו דבר כזה לגבי תומת ודורגנוס, שהם יכולים להעריך ולא יכולים להעריך. אז זה טוב, על איבד רבי יהודה, שאומר שבני ישראל נערכים, ואין עובדי כוכבים נערכים. יכול לא יהיו מערכים, היית חושב להגיד שהוא לא יכול להעריך גם כן? תמוד לומר איש, זאת אומרת שבא להגיד לנו שגוי גם כן יכול להעריך, אם כן שפיר. למה שפיר? מכיוון שאתה לומד לי שעובד כוכבים יכול להעריך, ולכן אתה צריך את המילה איש כדי להגיד לנו שלא רק שהוא יכול להעריך, אלא אפילו מופלא הסמוך לאיש יכול להעריך. אלא למאן דאמר בני ישראל מערכים ועובדי כוכבים מערכים, זה מה שראינו את זה בדף סמך אלף ומדל אלף בגמרא. זה הולך אני בדרב מאיר, שרבי מאיר סובר שאיש יכול, בני ישראל יכולים להערך, ואין עובדי כוכבים יכולים להערך, ואיש בא לרבות עובדי כוכבים שיכולים להערך. ומאיפה למדנו דבר כזה דומה? כי זה כמו חרשת וקטן, שיכולים להערך ולא יכולים להעריך. אז אומרת הגמרא, אלא למאן דאמר לי בדי רבי מאיר שסובר בני ישראל מערכים אין עובדי כוכבים מערכים, יכול לא יהיו נערכים. ושם הגמרא אומרת, היית חושב להגיד לי שלא יהיו נערכים גם כן? תמוד לומר איש אפילו תינו, אז כן, תמוד לומר איש. אז אם כן, אני בדי רבי מאיר, מה אנחנו רואים? איש, זאת אומרת, עובד כוכבים יכול, לא יכול להעריך, אבל עובד כוכבים יכול להעריך. ואז בעצם איש, מה בא לרבות עובדי כוכבים? שמה, שאפילו עובד כוכבים כן יכול לעשות משהו. הוא אומר, איך יכול להגיד דבר כזה? מה אתה רוצה להגיד לי מופלא סמוך לאיש לגבי עובדי כוכבים? שהוא יכול להעריך, אומרת הגמרא, אפילו תינוק בן חודש בר עירו והוא. אומרת הגמרא, אז אם כן, כי אפילו למה לי? זאת אומרת, שמה, אפילו תינוק בן חודש, אפשר להעריך אותו, כי אנחנו למדנו שמבן חודש ומעלה, לגבי ערכין, זה חמישה סלעים. אז לכן במקרה כזה, אתה לא יכול לרבות לי אפילו מופלא הסמוך לאיש, כי מופלא הסמוך לאיש, כי לא צריך להיות מופלא הסמוך לאיש, כדי להערך, כי להערך אפשר, אפילו מגיל חודש. עלי בדי שיטת רבי מאיר, אומרת הגמרא, אז אם כן, איש כי אפלי. הכוונה, וכאן הגמרא לא אומרת איש כי אפלי, אבל הרעיון הוא, כך אומרת הסבות, איש כי אפלי, למה לי? אומרת הגמרא, אמר רבא דבר רבא, להתוי עובד כוכבים גדול. דאף על גב דגדול הוא, והוא לא יודע להפלות, הכוונה היא כזאת. זאת אומרת ככה, זה בעצם, מה זה להטויה? מסביר את זה התוספות, הוא בא למעט, ובא למעט עובד כוכבים גדול. דהיינו, הכוונה היא כזאת. גם כאן וגם בהמשך של הסוגיה, אנחנו נראה שלרבות כאן זה לא לרבות, זה למעט. בא להגיד לנו שנכון שיהודי שלא יודע למי הוא נודר לגבי נדר, אז הנדר חל, מה שאין כן לגבי איפה שאנחנו ראינו לגבי ערכים, אם הגוי, אפילו שהוא גדול, הוא לא יודע למי הוא נודר, למי הוא מעריך, אז אין החינמי, אז הוא לא, אם הוא לא יודע להפלות, אז זה לא חל. ולכן, איש בא, בא להגיד לנו להטויה, למעט, עובד כוכבים גדול, דאף הכבד הגדול הוא, ואין הוא יכול להפלות. שואלת הגמרא, אוקיי, גמרתי לגבי איש כי אפלי של ערכין, כדי לרבות לי עובד כוכבים, כדי ללמד אותנו שעובד כוכבים שלא יודע למי הוא מפליא, הכוונה, זה לא ברור אצלו, אז זה לא יכול, זה לא יכול לחול. מה שהיא לגבי ישראל, שזה כן יכול לחול. אומרת הגמרא, אם כן, אלא כי אפלי, זה כתב אחמנה גבי נזירות, למה לי? הכוונה היא כזאת, עוד דבר. עכשיו לגבי נזירות, הגמרא שואלת, למה צריך איש כי אפלי כדי להגיד לנו שלרבות משהו? הרי אומרת הגמרא, מכתה ידיד, כשנזירות לנדרים. כי אפלי, למה לי?
הרי זה אתה יכול ללמוד לי, אתה יכול ללמוד את הנזירות מנדרים. ואם כן, למה אתה צריך איש כיפלי לגבי נזירות? אומרת הגמרא, להטו ידיים שאין מוכיחות. הכוונה היא כזאת, היא באה לרבות אפילו ידיים שאין מוכיחות. ידיים שאין מוכיחות, לפי המסקנה שככה משמע, שמדובר שבן אדם ראה נזיר עובר לפניו ואמר, הרייני. הרייני. עכשיו, זה בעצם ידיים, זאת אומרת, אתה מתאר לעצמך שהוא אמר הרייני נזיר. אבל שום דבר לא הוכיח מהדיבור שהוא אמר הרייני נזיר, הוא יכול להגיד, אפשר לחשוב שאפילו אמר הרייני מתענית. אומרת הגמרא, אז אם כן, למה צריך כי יפלי? למה לי להטו ידיים שאין מוכיחות? באיתמר, ראינו מה שאומרת, ידיים שאינה מוכיחות, אביי אמר אביין ידיים, הכוונה לי בדי אביי זה נקרא ידיים, ורב אמר לא אביין ידיים. אומרת הגמרא, אם כן, לאביי יניחה אלה לרב מייקל המאמר, וכאן עוד אמר פעם התוספות אומר, כשאני בא אומר לרבות ידיים שאינה מוכיחות, הכוונה לא בא לרבות, אלא בא למעט ידיים שאינה מוכיחות, הכוונה שידיים שאינה מוכיחות לא מועילים, כי לומדים את זה מאיש כי יפלי, לנו שצריך דבר צריך להיות ברור. אז אם כן אומרת הגמרא בשלמה לי בדי אביי שאומר אביין ידיים, אז הוא בא להגיד לנו שלגבי ישראל אביין ידיים ולגבי גוי זה לא אביין ידיים. אומרת הגמרא, אל הרב שסובר לא אביין ידיים, אז אם כן, מה יקל למימר? הרי ממילא גם לא אביין ידיים לגבי ישראל, למה שיהיה ידיים לגבי גוי? אלא כי יפלי מבין לגדר בית רפון. אלא שאני צריך כי יפלי, הכוונה שהעניין שהוא צריך להיות ברור, זה צריכים את זה בשביל רבי טרפון. אומרת הגמרא דתניא רבי טרפון, רבי יהודה אמר בשם רבי טרפון, אין אחד מהם נזיר, לפי שלא ניתנה נזירות אלא להפלאה. אנחנו ראינו לעיל בדף למד ד' עמוד א', שראינו ככה, שיש לנו קבוצה של אנשים. אני אמרתי, תשמע, שישה אנשים עמדו וראו שבן אדם מתקרב אליהם, ואחד אומר, אני נזיר אם הוא נזיר. שני אומר, מה פתאום? אני נזיר שהוא לא נזיר. והשלישי אומר, אני נזיר שאחד מכשאתה נזיר. הרביעי אומר, אני נזיר שאתה נזיר. והחמישי אומר, אני נזיר ששתיכם נזירים. והשישי, כל אחד אומר. אז אני בדי רבנן, כולם בעצם קיבלו נזירות. בא רבי טרפון ואומר, מה פתאום? אין אחד מהם נזיר. אף פעם שחלק מהם כן צריכים להיות נזיר. כי במה נפשך, אם אתה נזיר, אז אני נזיר. ואם אתה לא נזיר, אז הוא נזיר. נכון? לכאורה, אומר רבי טרפון, לא ניתנה נזירות, לא ניתנה נזירות אלא להפלה. כמו שנאמר, איש כיף לי, הכוונה שזה יהיה ברור. וכיוון שאני אמרתי, אני נזיר כשאתה תהיה כן נזיר. והוא אמר, הוא נזיר שאתה לא נזיר, וכיוון שזה לא היה דבר ברור, גם אם מסתבר שאחד מאיתנו צדק, אף אחד מהם לא אני נזיר. ולכן, למה צריך לכתוב את איש כי יפלי בנזירות? לא בשביל גויים, אלא כדי להגיד לנו שלא ניתן נזירות, אלא להפלה, שונת הגמרא, בסדר, אני חלילה בית רפון, אלא רבנן מייקל המאמר, אלא בדי רבנן, לא לומדים לא ניתנה נזירות, אלא להפלה. אם כן, מייקל המאמר, למה אנחנו צריכים את המילה איש כי יפלי? אומרת הגמרא, אלא מבא אלה לכדתניה, יתר נדרים פורחים באוויר, ואין להם על מה שיסמוכו. זאת אומרת, למדנו את הברייתא הזאת, והברייתא הזאת מוגעה בחגיגת דף י', שהגמרא אומרת שהיתר, כשאנחנו מתירים נדרים, זה פורח באוויר, זה לא דבר ברור. לא דבר ברור. אומרת הגמרא, אבל אליבא דשיטת רב אליעזר אומר, יש להם על מה שיסמוכו. שנאמר, איש כי יפלי, כי יפלי שתי פעמים, אחד הפלאה לאיסור, ואחד הפלאה להיתר. מכיוון שנאמר איש כי יפלי פעמיים לגבי נזירות, בא להגיד לנו, סליחה, גם לגבי נזירות וגם לגבי נדרים, אומרת הגמרא, בעצם כי יפלי נאמר, לנדור נדר, נזיר להזיר, אז נאמר גם לזה וגם לזה. כדי להגיד לנו, כמו שהנדר צריך להיות ברור, גם כשאתה מפר את הנדר, צריך להיות ביור בפני החכם, ככה אני בדר הבלזר, אני בדר הכי יפלי שנאמר, גם כן לגבי נדרים וגם כן לגבי נזירות, כדי להגיד לנו שאחד, כשאתה נודר את הנדר, הוא נזר את הנזירות, והשני, כשאתה בא להפר את הנדר. עד כאן, סוגיה ראשונה. עכשיו בסייעת הנשמע מתחילים סוגיה שנייה. אומרת המשנה, חומר בעבדים מבנשים. וזה בעצם, המשנה הזאת היא, מספרת לנו מה ההבדל בין עבד לבין אישה. שהוא מפר נדרי אשתו ואני מפר נדרי עבדו. הכוונה היא כזאת. בן אדם שומע שאשתו אומרת, הרי אני נזירה, הוא יכול להפר לה. למה? כי אנחנו יודעים שהבעל יכול להפר לאשתו בו ביום נדרי עינוי נפש ונדרים שבינו לבינה. וזה בעצם זה נדרי עינוי נפש, אז הוא יכול להפר לה את זה. מה שאין כן,
הוא לא יכול להפר לעבד שלו. אבל אומרת הגמרא, הפר לאשתו, הפר עולמית, הפר לעבדו, יצא לחירותו, משלים לזהירותו. הכוונה היא כזאת, אם הוא הפר לאשתו, אז הוא הפר לעולמית, הכוונה, והיא נהייתה מופרת לגמרי. ואם הוא לא הפר, ואם הוא הפר לעבד שלו, וכאן לא מדובר שהוא הפר לעבד שלו, כך אומר התוספות, כי הרי אנחנו למדנו שהוא באמת לא יכול להפר את העבד שלו, אבל מה הוא כן יכול לעשות? הוא יכול לקפות את עבדו, כמו שראינו בדף סמך א' עמוד א', הוא כופה את עבדו ואינו כופה את אשתו. הכוונה היא, הוא כופה את העבד שלו לעבור על הנזירות. אבל את אשתו לא יכול לקפות. אשתו, אתה יכול להתיר לה את הנדר, להפר לה את הנדר. מה שאם כן לגבי עבד, אתה לא יכול להפר לו את הנדר. לכן אתה יכול לתת לגבי עבד, לקפות לו, לקפות אותו לגמרי. אבל עכשיו, המקרה, לקפות אותו רק כשהוא נמצא אצלו. אז הפר לאשתו הפר עולמית לגמרי, הפר לעבדו, הכוונה, הוא יכול לקפות לעבד שלו שישתה יין, וכמו שנראה לי כמה בגמרא, למה הוא רוצה שיהיה עבד חזק, שישתה יין, ולכן, אז אם הוא הפר לעבדו, יצא לחוט, הוא משלים לזירותו. ברגע שהוא שחרר אותו, אז כאן הוא יכול להשלים את, הוא חייב להשלים את הנזירות שלו. אומרת הגמרא, תנו רבנן, למה רבו כופה לנזירות, אבל לא לנדרים? תגיד לי, למה לגבי נדר, כשהעבד נודר נדר, אז הבעלים לא יכול, האדון לא יכול לקפות עליו כדי לעבור על הנדר. ואילו לגבי נזירות, האדון יכול לקפות עליו כדי לעבור על הנזירות. אומרת הגמרא תנו רבנן, למה לרבו כופה לנזירות אבל לא נדרים ולערכים? ולמה לגבי נדרים וערכים הוא לא יכול לקפות עליו שיעבור על זה? אומרת הגמרא, מה יש לגבי נזיר דם רחמנא לאיסור איסור על נפשו, מי שנפשו קנויה לו? יצא עבד שנפשו קנויה לו, לגבי נזירות אתה אומר, איש כי ידור נדר נזיר להזיר להשם, לאסור אישה על נפשו. אז בן אדם יכול לאסור אישה על נפשו אם כי נפשו קנויה לו. מה שכן עבד כנעני, אין נפשו קנויה לו. אומרת הגמרא, יחי אפילו לגבי נדרים נעמי, כי עיקר איפה נאמר הדבר הזה? לגבי נדרים, איש כי ידור נדר להזיר, נזיר להזיר. שתיהם על אותו, הם שתיהם מדברים גם לגבי נדרים, גם לגבי נזירות. אומרת הגמרא, תירוץ ראשון אמר רב ששת אחר בעסקין הגון שהיה אשכול של ענבים מונח לפניו. אם מדובר כאן שיש כאן אשכול של ענבים מונח לפניו, עכשיו, ועכשיו הוא אסר את האשכול עליו בנדרים, ולגבי נזירות הוא אסר את זה בנזירות. אומרת הגמרא, גם הנדרים דקי מיצר בהי לא מיצר באחרין לא מצא כפלה. לגבי הנדרים, מה קרה? אני נאסרתי באשכול הזה, אבל אני יכול לאכול אשכול אחר, ולכן אתה לא יכול להפר לי את הנדר, אתה לא יכול לקפות אותי שאני אעבור על הנדר שלי. מה שאם כן, ברגע שאני אמרתי הריני נזיר, אז לא רק האשכול הזה נאסר לי, אלא מה נאסר לי? כל האשכולות שבעולם, לכן אני יכול לקפות אותו. אומרת הגמרא, וזה מה שאומרת הגמרא, אמר רב ששת, אחר מהסכין, נחזור על התירוץ הזו, כגון שהיה אשכול של הנביא מונח לפניו, גם נדרים דחי מיצר בהי לא מיצר באחריני, לא מצימה, כפילה. לגבי נדרים, מכיוון שהוא נאסר בזה ולא נאסר באחרים, הוא לא יכול לקפות אותו. גבי נזירות דחי מיצר בהי איצר בכולו, לגבי נזירות הוא נאסר באחד, אז הוא נאסר בכולם, מה צי כפילה, לך אני יכול לקפות אותו? שואל אותו גמרא, וגבי נדרים, מילה עסקין דלי כאלה האשכול? אוקיי, ואם אתה אומר לגבי נדרים, מדובר שם דום יד נזירות, כמו שלגבי נזירות, אם לא, אין לך לאכול את זה, אתה לא יכול לאכול שום ענבים שבעולם. אותו דבר, מדובר כאן שהוא ניצא במדבר, וזה מה שיש לו לאכול. אומרת הגמרא, די לא אכיל לחלש, ואז אם אתה לא אוכל את זה, הוא חלש, כי זה מה שיש לו כרגע. אלא אומרת הגמרא, אמר רבא, וכאן הגרסה, אלא אמר רבא, יש ככה, גרסת הבא. אלא אמר רבא, כי גון שהיה חרצן מונח לפניו. לגבי נדרים זה בהיו דמיצר לא מציק אפל, לגבי נדרים, הרי מה הוא נאסר? רק בחרצן הזה, אבל בשאר הענבים הוא לא נאסר, אז הוא לא יכול לקפות אותו. לגבי נזיר דאיצר נמי באחרינה, מציק אפל, לגבי נזיר, הרי הוא נאסר לא רק בחרצן, אלא גם כן בענבים רגילים, מכיוון שככה, הוא יכול לקפות אותו כדי שלא יהיה חלש. שאלת הגמרא, וגבי נדרים, מי לא עסקין לדלי כאלה חרצן? מי לא אכיל לחליש? ולגבי נדרים גם אפשר להגיד שלא חילקנו, זאת אומרת שרק מה שיש לו חזה אחר הצד. אומרת הגמרא, אלא אמר אביי, וכאן הוא הופך את זה אבך לרבה, למה רבו צריך לקפותו לנזירות ואין צריך לקפותו לנדרים ואין צריך לקפותו לשבועות? למה הרב צריך לקפות אותו דווקא לנזירות ולא לשבועות ולנדרים? אומרת הגמרא, מה הייתה? מדעי המרקה להרה או להתים? מה הטבה רשות? אף הרה רשות. ובעצם כשבן אדם נודר נדר או נשבע שבועה, הוא נודר נדר ונשבע שבועה בדבר, זאת אומרת, להרה או להתים. להתים זה הכוונה היא שאני לא אוכל כיכר זה, דבר שאני יכול לאכול או לא רוצה לאכול. מה שאין כן, ואותו דבר, גם הרעה זה רשות. זאת אומרת, על דבר שהוא רשות, דבר שאם אני
אני מתנדב לעשות את הדבר הזה. אומרת, יצא להרע לאחרים שאין רשות בידו. זאת אומרת, יצא להרע לאחרים שאין רשות בידו. זאת אומרת, אם אני נדרתי נדר כדי להרע לאחרים, אין רשות בידו. ואותו דבר גם כן כאן, לגבי נזירות, מה אני נזרתי? אני נזרתי נזר שאני לא יכול את הענבים, זה יכול להרע לאדון שאני אחלש, ומכיוון שככה, אין רשות בידי, כי אני גורם להרע לאחרים. אז אם כן, רואים שהנזירות חל דווקא אפילו על דבר שאין הרשות בידו, ולכן יכול גם לנזירות על העבד כל זמן שלא ימחה האדום. אבל ודאי אם הוא מחה על עניין זה, נדרוש לאסור איסר על נפשו, וכמו שאנחנו אמרנו, לאסור איסר על נפשו, מי שנפשו קנויה לו, שאוהיל שאין נפשו קנויה לו. משנה הבאה, עבד עבר מי שכנגד פניו. מה הדין? אם אנחנו אמרנו שאם הנזיר, העבד קיבל על עצמו נזירות, בעל הבית יכול לקפות עליו. זה מה שלמדנו במשנה, עד מתי? עד שישתחרר. מה קרה אם הוא לא ישתחרר? העבד ברח, מה יהיה הדין בדבר הזה? עבר מכנגד פניו, רבי מאיר אומר לא ישתה, רבי יוסי אומר ישתה, אני בדי רבי מאיר הוא לא ישתה, ואני בדי רבי יוסי הוא ישתה, והגמרא מסבירה את המחלוקת ביניהם. אומרת הגמרא, לימה בדי שמואל כמפלגת דאמר שמואל מפקיר עבדו יצא לחרות, ואין צריך גט שחרור. הכוונה, אולי המחלוקת של רבי מאיר ורבי יוסי, זה מחלוקת של בדעת שמואל, זאת אומרת, בעצם הם חלקו מה ששמואל חלק, דיבר יותר בהמשך. אני בדי שמואל הוא סובר שבן אדם שמפקיר עצמו, יצא לחרות ולא צריך גט שחרור. אז אם ככה, רבי מאיר איתלי דה שמואל ורבי יוסי איתלי דה שמואל, רבי מאיר סובר כמו שמואל והוא סובר שמכיוון שהעבד ברח, אז כבר התייאש ממנו, זה כמו הפקר, ולכן הוא לא צריך גט שחרור, ולכן הוא חייב, הוא חייב לקבל על עצמו, להמשיך על התנזירות. מה שהיה כן עלי בדי רבי יוסי שאומר ישתה, למה? שהוא סובר שעדיין הוא לא, הוא צריך גט שחרור, ומכיוון שכך הוא עדיין העבד, ואם הוא עדיין עבד, הוא עדיין יכול, אז הוא עדיין לא חל עליו, כמו שהאדון יכול לקוף אותו לאכול ענבים, אותו דבר גם כן, לא חל עליו, הנזירות. אומרת הגמרא, לא, דכולי עלמא אית לידי שמואל, כולי עלמא סוברים שזה כמו שמואל. ומדובר כאן, אומר התוספות, שבאמת האדון לא התייאש ממנו, וזה לא בגדר מפקיר עבדו. אלא מה דאמר אשתי סבר סוף סוף מהדר הדר ואת תגבל אשתך אמרה. אומרת הגמרא, הרי סוף כל סוף אני בדמה דאמר שסובר שאשתה, דיינו זה הולך אני בדרבי שאומר אשתה, סוף כל סוף הוא צריך לחזור אליו בחזרה כדי לקבל את הגט שחרור. למה? כי לא מדובר כאן שהוא הפקיר עבדו. למה? כי זה לא התייאש ממנו, ולכן הוא יחזור כדי לקבל את הגט, ולכן אנחנו אומרים שהוא עדיין בגדר עבד, ולכן הוא יכול לשתות יין. אומרת הגמרא, ולמאן דאמר לא ישתה, דהיינו עלי בדרב מאיר, סבר להבל את צרה, כי איך דלא דר גבי, סתם כנסנו אותו שיהיה לו צר, כדי שיחזור בחזרה לאדון שלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה את ההלכה. בוא נראה הלכה. אוקיי, הלכה בדף סמך ב'. נאמר במשנה, חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים כדי שיכוונו את ליבם למקום, הכוונה לריבונו של עולם. והיינו שהיו שוהים שעה אחת קודם בתפילה להכין עצמם להתפלל בכוונה. עניין זה הסמיכו על הפסוק אשרי יושבי ביתך עוד יעללוך הסלע. אשרי יושבי ביתך ואחר כך עוד יעללוך הסלע. עוד נאמר שם במשנה בברכות שהיו שוהים שעה אחת אחר התפילה כדי שהתפילה לא תהיה נראית כמסוי שממרי ניפטר ממנה. זאת אומרת, עלינו לשבח, זה לא תפילת הדרך שצריכים לרוץ מידה. אומרת הגמרא, הנה זה הסמיכו על הפסוק, אך צדיקים יודו לשמך, ישבו ישרים את פניך, אך צדיקים יודו לשמך בתפילה, ולאחר התפילה ישבו ישרים את פניך ששוהים מלצאת, כדי לא להראות שהם ברוכים, שנראה שהתפילה עליהם כמסוי. השהייה במשך שעה זו הנהגה לחסידות, לחסידים, אכן גם כל אדם שהוא נכנס לבית הכנסת, לא יתחיל להתפלל מיד, אלא ישב מעט שיעור הילוך שמונה טפחים, כדי שיתיישב דעתו עליו ויתפלל בכוונה. מה זה שמונה טפחים? כמו, כי הרי כל פתח זה ארבעה טפחים. כמו שיצא מזה אמת, אז שמונה פתחים כמו שתי פתחים. כמו כן יסיים את תפילתו כראוי וימתין לצאת בית הכנסת שמסיים את התפילה, כשיצא בית הכנסת תהיה יציאתו במתינות, כדי שהתפילה ושהיה בית הכנסת לא יהיו נראים עליו כמסוי. אם יכול טוב שיתעכב ולצאת בית הכנסת עד שיצאו המתפללים, ולא יישארו בו עשרה מתפללים, שכל עוד שיש שם עשרה, השכינה אינה מסתלקת. ועוד שעצם ישיבה בית כנסת מצווה הוא כמו שנאמר אשרי יושבי ביתך. זה בעצם הבן איש חיים מביא את זה, ואותו דבר גם כן לכף החיים, שבן אדם לא יהיה עשירי שיצא מה... דבר ראשון,
לא יהיה, אם יש בדיוק עשרה, אז ברגע שבן אדם יוצא, הוא מוציא את השכינה איתו ביחד. כי כל בעשרה, השכינה שר יהיה. ולכן, אם יש בדיוק עשרה, ודאי שלא תצא. אבל כאן אומר יותר מזה. גם אם אתה, יש 15 אנשים, ואתה יוצא, אתה לא יוצא את השכינה, אבל אתה עזבת את השכינה. אז לכן רצוי להגיע, לחכות עד שיהיו 9 אנשים, ואז השכינה של התפילה לא יהיה שם, וכיוון שלא יהיה שם, קום וצא לדרך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.